שכיוון שיש התחילו ללמוד פרק הזהב, שאומר כמה דברי זהב על הפרק הזה, אבל כיוון שאני מבין שלא לומדים פרק הזהב, אז אני אגיד דברי זהב דק. אם כן, מה יהיה הדין אם אדם יש לו אגרוף סגור ואומר לחברו, אני קונה ממך את החפץ הזה בכסף שיש לי ביד. כמה יש לך ביד? לא אגיד. מסכים. נותן לו את הכסף, אומר, זה רחוק, זה לא שווה את החפץ. דף מבב עמוד ב' מחלוקת. יש אומרים, זה הונאה, זה רמייה. אם אתה מוכר חפץ בפחות מערכו הנהוג, יותר מערכו הנהוג, זה נקרא הונאה, והמקח בטל. אם זה רק הפרש של שישית, אז המקח תקף ותחזיר שישית. כמובן, ממחיר החפץ נע ונד, מותר לו למכור אותו במחיר הגבוה, אבל לא מעל זה. לכן זה הונאה, והמקח הוא מקח טעות, הוא בטל כי רימית את הבן אדם. אבל יש אומרים בגמרא, לא נכון. למה הוא רימה? הרי הוא לקח בחשבון. הוא לא אמר לו כמה כסף יש ביד. אולי יש לו 10 אגורות. אז אתה צריך לקח את זה בחשבון. הוא לקח את זה בחשבון. קיבלת. גמרנו. אם אני אומר לחברי, אני מוכר לך 10 אגורות ב-100 שקל. אתה מסכים? כן. רימית, רימיתי. הכל פתוח וגלוי לפניך. אני לא מסתיר שום דבר, אני לא מהנה. כל הנתונים ידועים. מחלוקת שתי הדעות בשולחן ארוך. שולחן ארוך אומר זה חל, רמ"א אומר זה לא חל. פוסקים אומרים זה חל. כי הוא היה צריך לקחת בחשבון. אבל מה יהיה במקרה אחר? שמחיר החפץ, טעיתי במחיר החפץ. פה טעיתי במחיר הכסף. אבל מה יהיה אם טעיתי במחיר החפץ? תשובה של המהרש"ם. אדם קנה חלקת יער מחברו כדי לכרות עצים. נכון, יש פה עצים יפים. בסוף יתברר לו שבקושי יש עצים. רימית אותי. אני רימית אותך? אתה קונה עצים, תיקח בחשבון. אולי יש הרבה, אולי יש מעט. אתה לא קח בחשבון, לך תבדוק בעצמך, מה אתה רוצה ממני? אני לא רימיתי אותך. אני מוכר לך את החלקה הזאת בכסף הזה. לא יכולתי לבדוק, זה לא מעניין אותי. אתה צריך לקחת בחשבון שערכו של יער לכריתת עצים ייתכן שיהיו בו שינויים וניידות וחוסר ברירות. או, אומר המהרש"ם, מכר לו קטע בנהר לדוגדגים. תראה מלא מלא דגים, כן נכון הוא רואה מלא דגים, בסוף אין דגים כמעט. עונה זה לא עונה, דגים זה נעלם, אי אפשר לדעת מראש. הדייג הולך מביא הרבה, הדייג הולך ולא מביא כלום. היית צריך לקחת את זה בחשבון מראש. ולכן
פוסק אמר שם, ש... המכר תקף. דוגמה, אחת, שתיים. דוגמה שתיים. מכירה פומבית. שוט שלנו מישהו. מעלים מחירים, טוב, קניתי. בסוף ראיתי שמה שקניתי לא שווה. המקר בטל, המקר לא בטל. החפץ הוא פה, הכל פה. אתה צריך לקחת בחשבון. שאם אתה קונה חתול בסק, אולי איזה חתול בלי שיניים, מה אתה רוצה? לא, אין פה שום עונה. כמובן, אם האדם רוצה להחמיר, זה משהו אחר. תמיד אפשר להחמיר ולוותר ולתת. זה בסדר גמור. לא נעים לו, זה חומרה. תמיד טוב להחמיר בכל דבר בעולם. דוגמה שלישית. אחד קנה וימפל. וימפל. אתם יודעים מה זה וימפל? לא, גם אני לא. וימפל זה גרטל. יודעים מה זה גרטל? אני כן. זה כזה... ששמים מסביב לגוף בתפילה. עכשיו, מה זה וימפל? לוקרים את הגרטל ושמים אותו על התינוק בזמן ברית מילה. על הטיניק. כדי שזה יתאים לוימפל וגרטל, אז במקום לומר תינוק, אני אומר טיניק. אם כן, שמים עליו, והוימפל הזה, הוא דבר עצום. גם תפילה, גם ברית מילה. אז, אחד, וימפל, מחר וימפל, מהדורות הקדמונים, $10,000. כי זה דבר של קדושה וכו' וכו'. טוב, אדם היה שמח מאוד, סיפר לחברים, אמרו לו, לא, מה פתאום. וימפל כזה זה עולה $3,000 בלבד. אמר, טוב, זה רק שווה 3,000, למה מכרתם ב-10,000? מה אתה רוצה ממני? אני רימיתי אותך. לי בכלל אי אפשר להעריך את הערך של וימפל. זה עניינים, רגשיים, פנימיים, וכו' וכו'. מוכרים לך... כתב יד של הרב קוק, $2,000. אני לא זוכר את הכתב יד. יש לי מודפס. לא, אבל, אבל, אבל. תקנה אתה. אני לא קונה. מי שרוצה, אני יכול למכור לו את הכתב יד שלי של מאמרים, ויום אחד, כשיהיה מפורסם, הוא יוכל למכור את זה. כמו שמסופר על הנכד, של המלכה ויקטוריה, כתב לו מכתב, סבתא, תני לי כסף, אני רוצה לקנות לי זה. ענתה לו במכתב, אני לא אתן לך כסף, אל תחשוב בגלל שאתה נכד של מלכה, אתה יכול כל דבר, תעבוד ותוכל לקנות, תתאמץ. לקח את המכתב של המלכה, הלך לחנות, מכר את זה בכמה מאות לירות סטרלינג, וקנה מה שהוא רצה. אז תראה, עתיקות, זה תלוי בגורמים רבים. זה דבר רגשי. מצאתי בחנות. בקבוקון קטן, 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 ביד שנייה. זה יין של הרבי מלובביץ'. לא כל, הכל, טיפה. קניתי בשקל. ניגשתי אל אורי, ואתם יודעים בכמה מכרתי לו? מתנה. כי אורי הוא שווה מיליונים. אני לא צריך לקרוא לו. מה זה בשבילי? יש טיפה של רבי מלובביץ'. אני מעדיף ללמוד טיפה את הדברים שלו.
אבל בשבילו, אמר כן, אני גם יש לי כזה, ואני משתמש. כלומר, כל פעם שעושים קידוש, שמים טיפה. אז בקידוש שלך יש טיפה של היין, של רבי מלובייץ'. אז מי שהוא חבדניק, זה בשבילו דבר גדול. מי שלא, לא. אותו דבר, וימפל. מי שהוא חסיד מאוד, מושרש, זה דבר גדול, וימפל. אבל מי שספרדי, לא יודע אם אתה רוצה מהחיים שלי, עם החוץ שלך, תגידי, מה אתה רוצה? לכן, כיוון שאין פה הסתרה, הכל פתוח וגלוי וניתן לבדיקה, אז אין בזה מקח טעות. מתי יש מקח טעות? אני באמת מוכר לו חפץ, ובסוף מתברר שזה מחיר מופקע. אז גם פה אתה יכול לומר, שיבדוק. הוא לא יודע לבדוק. זה כאילו, מה זה המקצוע שלו? כל פעם אני קונה בחנות, אני אתחיל לבדוק. אז גם פה מה אתה רוצה? לא. פה הוא יודע מראש שזה דבר לא ברור. זה לא עניין חנות ביוקר, לא ביוקר. אי אפשר לדעת כמה יש עצים ביער וכמה יש דגים בנהר ומחירה פומבית, אי אפשר למרוא לדעת. וקל וחומר, שווימפל, אי אפשר לדעת. טוב, נשאר עוד טיפה זמן. אז לפני מנחה קיבלתי בטלפון של המעניינת, חיסון. אומר, מצידי, אני מוותר על החיסון. לא צריך חיסון. אבל, אני עלול להדביק אחרים. אבל, כיוון שהרוב מתחסנים, יש מה שנקרא חיסון עדר, אז אני לא צריך. אמרתי, לא נכון. קודם כל, יש שני דברים. חיסון עדר זה לעצור מגיפה. אבל אם יש לך, אבל יש עוד נושא, שאתה עלול להדביק אנשים, גם אם הגיפה תעצר. קוראים לזה R0. R0 זה כמה אנשים מצוי שמי שנדבק ידביק. יש מחלות שזה 6 בממוצע. בקורונה אין כל כך הרבה מחקרים, יש אומרים 2.5, מקובל 2.5. כלומר, באופן סטטיסטי, אדם שיש לו קורונה מזביק 2.3 אנשים. אסור לך להדביק אנשים, אסור לך לגרום להם דבר כזה. לא קשור, יש מגפה, אין מגפה. אין מגפה, אין מגפה. יש לך מחלה מדבקת שעלולה להדביק 2-3 אנשים. אז אתה צריך, או שתסתגר בחדר, או שתעשה חיסון. אסור להזיק לאחרים. עכשיו לגבי מה שנקרא חיסון עדר, זה לא נושא ברור. כמה אנשים צריך לחסן, כדי לעצור מגפה. תשובה, תלוי ב-R0. והחשבון הוא, 1 מינוס 1 חלקי R0. אם R0 הוא שווה 2.5, 1 חלקי 2.5 זה 0.4. 1 מינוס 0.4 זה 6. כלומר, צריך לחסן 60%. במחלה, כמו הקורונה, שה-RA הוא 2.5%, צריך לחסן 60%. אבל זה לא פשוט. כי החיסון פועל רק ב-90% מהאנשים. אז יש אנשים שמחסנים, כאילו לא חוסנו.
זה מעלה את האחוז הנצרך ל-70%. אבל יש גם אנשים שכבר חלו בקורונה, אז הם מחוסנים. כמה יש? נגיד 10%. מוריד ל-60%. אני לא יודע אם 60% כבר התחסנו או יתחסנו. כנראה שכן. אבל אם אדם מקפיד על אמצעי זהירות, מסכה, היגיינה, מרחק חברתי, 2 מטר, כלומר 400, זה מוריד הרבה את ה-R0. זה מוריד אותו ל-1.5. גם עם כל האמצעים האלה אפשר להדביק. אבל זה מוריד ל-1.5. מכובד. אז כמה הוא מקדם החיסון וכולו? 1 - 1.05. 1.05 זה 0.6. 1 - 0.6, 0.4. צריך לחסן 40%. אבל לא כולם, אם כולם היו הולכים עם מסכה וכו' וכו'. אז ה-R0 הוא 1.5. אבל לא כולם הולכים. אז זה לא בטוח שיש לנו 0.5. זאת אומרת, 40%. אולי 50%. לא 60, 40, 50. אבל, יש עוד שני נעלמים. זה מסובך כל הדברים האלה. זה תורת ההסתברות. איך אתה יודע כמה זמן החיסון מחזיק? החיסון מחזיק? כן. אולי החיסון מחזיק 2 שבועות? לא, עשו מחקרים. כמה זמן? 1 שנה. טוב, אז החיסון מחזיק 1 שנה. אבל אולי לא 2 שנים, אולי לא 3. אם החיסון מחזיק רק 1 שנה, אז אתה צריך 90% מחוסנים. כי עד שאתה גומר לחסן, זה מתחיל החדשה. תלוי באיזה כסף מחסנים. פה חיסנו כבר 1 מיליון. אנחנו השישים בעולם. הראשון, ארצות הברית, השני, לא זוכר. קנדה, אנחנו השלישים. השתכלתי ברשימה, יש מדינות גדולות. 50 מיליון, 100,000, 50,000. זה צרפת האחרונים, זה 800. זה בטלנים, זה עצלנים מקצועיים. למה? כי זה חגים אצלם. מה אתה? מפריע לי בחג? טוב, כיסור, אנחנו לא יודעים. במיוחד, עוד גורם לרעה, המוטציה הבריטית, שהיא הרבה הרבה עם R0, הרבה יותר גבוה. לא יודע כמה, אבל הרבה יותר גבוה. סיכום, אתה לא יכול לסמוך על חיסון העדר, תופעת העדר. אז קודם כל אמרנו, כן עדר, לא עדר, כן מגפה, לא מגפה. אתה עלול להדביק אנשים. זה לא בסדר. בחיסון העדר, אני לא יודע כמה זמן זה. ג', מה שאמרת, אני לא דואג לעצמי, אבל לאחרים. אבל גם אתה אחרים. אתה לא בא לבית על עצמך. משנה בבא קמא בסוף. אדם לא רשאי להסתכן, לא יכול לומר, זה החיים שלי. לא, אתה שייך לקדוש ברוך הוא. אדם גם אומר את המשנה, אסור לו לפצוע את עצמו. מה אתה הורס את הציוד של הקדוש ברוך הוא? אז כמובן, אם אישה היא שמה חור קטן עגיל, את הורסת את הגוף. חור קטן.
לא על זה מדובר. אבל אדם אסור. אסור לפצוע את עצמו. קל וחומר לסכן את עצמו. הוא לא שייך לעצמו. הוא שייך לריבונו של עולם. הוא לא יכול למכור וכו' וכו'. זוכרים משפט שיילוק. יש איזה יהודי, זה שייקספיר שיילוק. אחד יהודי, הוא מלווה בריבית, אכזרי, גדול, וזה. מלווה כסף לאיזה בן אדם, נחמד, נעים וכל. שיבטיח לו, הוא נוסע, מוכר, ספינות, וזה וזה, כשהוא יחזור, הוא משלם. אמר לו, ואם אתה לא חוזר בזמן, ישלם כנס. לא. ליטרה בשר. לחתוך לך ליטרה בשר. פעם אכפת לי. יגיע בזמן. בסוף תקלה, יחר יום אחד. ליטרה בשר, תחתוך עם סכין. סליחה, לא. זה יהודי מרושע הזה. ליטרה בשר. טוב, הלכו למשפט. הבן האדם הזה זכה בטיעונים צדדיים. ליטרה. אבל לא מילימטר יותר. טוב, אני מוותר מילימטר פחות. לא, בדיוק ליטרה. וגם בשר. לא אמרנו דם. כלומר, השופט עשה תקלה חיצונית. אלא יש להעיר שני דברים. א', הוא סתם אנטישמי. אנחנו לא עושים דברים כאלה. והסיפור היה, היה סיפור כזה, אבל זה היה גוי. והוא הדביק את זה ליהודי. תבואו לעולם הבא, אחרי 120, תגידו כמה מילים לשייקספיר. לא לחתוך לו ליטרה בשר, אבל... בית, כל החוזה בטל. אתה לא רשאי לחתוך ממך ליטרה בשר. וגם לא חתיכה קטנה של בשר. לא מדבר צורך רפואי או משהו כזה. לכן אדם לא יכול לומר, אני לא דואג לעצמי רק לאחרים, אחרים אין בעיה. לא. אמרנו שלושה דברים. א', זה לא רק אתה, אתה מדביק אחרים. ב', לא בטוח, אף אחד לא יודע כמה צריך לעצור את המגפה. ג', אתה לא שייך לעצמך. ד', אדם לא יכול לטעון טיעון כזה. אני לא צריך להתחסן, אם אחרים יתחסנו, יהיו בסדר. כי אם כולם יגידו דבר כזה, אז יהיה חורבן. אתה לא יכול לומר דבר כזה. זה נכלל ב"ואהבת לרעך כמוך". כי דברי המלבים על הפסוק הזה. שמה ששנוא עליך, אל תעשה לחברך. אם כל החברים שלך יגידו, אנחנו לא מתחסנים. למה ככה? אבל אתם מסכנים אותי. נכון, זה לא מסכן ביניך? לא. אז אל תעשה את זה לאחרים. אל תעשה לאחרים, אתה לא רוצה שיעשו לך. אומר המלבין, שגם הגויים הסכימו עם היסוד הזה. כי הגויים מסכנים. הם צריכים להמציא מוסר חילוני. הפילוסוף קאנט, מוסר חילוני. הוא היה דתי, הוא היה מאמין, אבל הוא צריך לבנות מוסר חילוני. מה מוסרי, מה לא מוסרי? איך אפשר להחליט? אז הוא קורא לזה הצו המוחלט. האימפרטיב הקטגורי. המוסרי זה הכללי. כלומר, כל פעם שאתה מתלבט אם לעשות ככה או לא ככה, תחשוב מה יהיה אם כולם יעשו. אתה יכול להלוות לי כסף? אני אומר לא, תיקח מאחרים. אבל אם כל האחרים יגידו אותה תשובה, לא יקבל כסף. זה לא מוסר. אתה, במילים שלנו, צריך להסתכל על עצמך כאדמור. שיש לך חסידים, ומה שאתה עושה, כולם מחכים אותך. אז אם אתה אדמור, ואתה אומר אני לא מתחסן, כל החסידים, לא התחסנו. כלומר, הטיעון הזה, אני לא צריך להתחסן כי אחים התחסנו, לא רק שהוא טיעון נגד
מה ששנוא עליך וכולו נגד התורה, הוא גם טיעון נגד איך אומרים, התיאוריה המוסרית הכי חזקה, הכי ברורה בעולם. כן, הוא רצה לשאול שאלה? לא, טוב, כמו שאומרים, תהיו בריאים, תתחתנו, תתחסנו, איך אומרים ביידיש חתן? חוסן. אז אנא מהחתן של שלשום, שיתחסן, כדי לא לעשות קלה בקלה. טוב, כן? אבל יש לה חיסון הזה, לא יודעים מה התופעות לוואי שלו, אולי כדאי ש... זה שאלה אחרת. זה לא קשור לשאלה. השאלה הזאת כבר עניתי בעבר. האם מותר להתחסן חיסון שיש בו סיכון מסוים? זה כבר כתוב איך קראו לאנגלי הזה? ג'נר. המציא את החיסון נגד הבבואות שחורות. ויש סיכון בחיסון. אבל הסיכון הנגדי הרבה יותר גדול. אז יש על זה תפארת ישראל על המשניות, פרק ח' של מסכת יומא. שכן להתחסן. כי אדם נכנס לסיכון קטן, כדי להינצל מסיכון גדול. הוא מביא הרבה הוכחות לזה, כולל הלכה פשוטה, הוכחה פשוטה. אם חברך טובע בים, לא תעמוד על דם רעך, אתה חייב לקפוץ ולהציל אותו ממוות. אבל אז אני מסתכן. אתה מסתכן, סיכון קטן, וזה סיכון גדול. ולכן הוא אומר, זה בסיס גדול, התשובה היא ראשונית, נכנסים לסיכון קטן, כדי לשים מסיכון גדול. כל יום כמעט, אני מטלפן, גם היום, ניחום אבלים, שלום, מה קרה לאמא שלך? היא מתה מקורונה, השם ינחם, ינחם. וקיבלתי אס-אמס, אמא שלי מתה מקורונה, השם ינחם. אחר כך גיליתי שהם אחים, לא זכרתי, היא אומרת לי בטלפון, אתה לא זוכר איזה? לא, הוא הבן שלה, אז הוא אח שלך, כן אח שלך. אז יש סיכון גדול. בפירושו על פרקי אבות, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, האם גם הגויים? הוא אומר, גם הגויים יש להם חלק. למשל, מי שימציא את החיסון, יש לו חלק גדול לעולם הבא. כל חיסון, יש סיכון מסוים. אבל צריך לשקול, זה נגד זה. בכל זאת, זה שאלה הלכתית. האם מותר לי במו ידיי, להכניס את עצמי לסיכון זעיר, מחשש שיבוא סיכון גדול, שכרגע לא קיים. אז הוא מוכיח שכן. עשו הרבה ניסויים על החיסונים האלה, קרוב לשנה. וזה בסדר. לכן לא צריך לחשוש. החשש הנגדי הרבה יותר גדול לאין ארוך. אגב, אני עוד לא הבנתי הרבה דברים. למה לא מחסנים ילדים? 42% מהנדבקים זה ילדים. אולי נדבקים, אבל לא מתים. זה יכול להיות. אגב, זה עוד יותר מסוכן. יש אדם, הוא נדבק, אין לו סימפטומים. איך הוא יכול לדעת שהוא נדבק? הוא מסתובב, מתחבק עם כולם. טוב, אסור, צריך מסכה. אבל הוא לא יודע. הוא לא בבידוד, אין לו סימפטומים, אין לו כלום. אז הוא עוד יותר מסוכן, הוא מדביק על ימין ועל שמאל. זה עוד נימוק. לא לקחת צ'אנס. הקיצור, צריך להתחסן. אני כבר התחסנתי לפני שבוע. חיסון שני עוד שבועיים. טוב. כן, יש עוד שאלות? צריך ל... כן, נכון.
נו, זה הטיעון שהוא אמר. זה הטיעון שנדחה על ידי מה ששנוי עליך אל תעשה לאחרים, ונדחה על ידי מה שנקרא הקו, הצו המוחלט. כל דבר שאתה עושה, תחשוב שאתה אדמור, וכולם עושים כמוך. אולי יום אחד תהיה אדמור. אני מקווה. טוב. זה אותה שאלה ששאלים. לא, ודאי שלא. יש שאמרו, אני בבידוד, אני מותר לי להתפלל שיהיה חולה. תגידו לי גמור.